נו, תגיד משהו. שלום, נעים מאוד. קוראים לי? קוראים לי אורן. כן. אני מאמן חדש פה. אנחנו מארחים את בני קוגן, יאללה. אופיר, תכניס את הראש בפנים, למטה. תרים ידיים. פחות חזק שניכם, פחות, פחות. תוריד. תיבד. איתי, בלוק בערך, כניסות עם בלוק, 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 בלי תפיסה, ידיים קדימה, יד על המצח. שחק רגל קדמית, איתי, משחקי רגל קדמית. תאמן הרגל קדמית. לא, לא, לשקר עם הרכב.
איתי, תנוח, תעשי איתו ידיים, תעבוד איתו ידיים. תשחק עם הג'אב, ואפרקאט. גוף ראש, כן. הגנה טובה. לא מכות, לא מכות, לא מכות. היו הרבה, אבל לא הוא אישי. היה לו קרבות גם נגד פייטרים. ראיתי שהבאת איזה אחד עם ביתה מסובבת להראות. היו מלא, היה מברך, היה מביתה. איפה? בגרמניה. ביום הראשון. אני חוזר עכשיו, שמים לו מיטה איתך, אבל... תוך רגליים, ידי. איתי, לפעמים יש לך מצב כזה שהוא עם הראש פה. איתי, תסתכל, תמשוך את הראש למטה, תוריד לו את הראש למטה ותעשה יותר רגל חיצונית עם הברך החיצונית על הרגל שלו בקטע של להוציא משיווי משקל. מה היית צריך לעשות איתן, סיבבת אותו אופיר, שים יד על הראש, יד עליך, עליו. אל תוריד את היד מהראש שלך שאתה בועט. לא, גם רציני, נכון? רציני גם. דני, אני לא יכול לדבר איתו. זה תודה, אני מחלקת את כל הזמן שלא הגיע. הכל הגיע ליוטיוב. דני, מה עם הבזלין? יש פה שמרה, בני. פה, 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 בפינה. כן, כן, יש פה, על הקיר, על הקיר. אבל זה טוב, אתה תלמד לי לפש.